היי בנות, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. בעצם היום אני הולכת להראות לכם איפור ערב. אז אני אקרב קצת את המצלמה כדי שתראו, וכבר נתחיל, אני אראה טיפה כדי שאני אוכל להתקרב אליכם. ככה, אני מקווה שאתם רואים. אוקיי, הקרם מלכות שלי כבר נספג, אז אני שמה את אמרתי שזה כבר איפור ערב. אם לא, אז אני אומרת שעכשיו זה איפור ערב, ואם לא אמרתי אז סליחה. אני שמה את המקאפ של קרוליין על היד ממש טיפה. ועם מברשת מתחילה לטשטש את זה. סליחה פשוט שאם אני עושה ככה או משהו כזה, בגלל שאני מצלמת במצלמה של אינטרנט וזה קצת שונה ממה שאני מצלמת תמיד. מערבבת את זה ממש לתוך האור. אתם רואים, התבלבלתי לעשות ככה וככה. נשים עוד, חסר לי. תראו, אתם לא צריכים לשים ישר המון, כי אז אתם תצטרכו לזרוק אם נשאר לכם מה שאתם לא צריכות. אז בגלל זה אני שמה קצת, ואם חסר אני שמה עוד טיפה. כן, אז ככה, וכדי שלא ייראה כמו מסכה אני שמה גם טיפה פה. ככה. ואם אתם חושבים שזה יותר מדי כאילו זה, ואתם יכולים להספג את זה עוד אל תוך האור. ככה, וגם בצד הזה. ככה. בעצם עכשיו כשכאילו יש לי כמה חצ'קונים שמסתובבים ושזה לא יסתיר, אני לוקחת קונסילר ומסתירה. באזור ה-T. מאוד חשוב. אני לוקחת פף נקי, כמעט נקי, ומתחילה פשוט לשים, לטשטש, לערבב את זה לתוך האור איפה ששמתי. חשוב מאוד לא לשכוח איפה שמתם, כי אחר כך זה עלול להבליט וזה יכול להצחיק.
או שפה? פה שמתי. כן. ככה. פשוט אני לא רואה כל כך טוב מהמצלמה, כי יש לי משקפיים ואני צריכה משהו קרוב, אז שמתי ב... כן. עכשיו אני לוקחת פודרה. וממש של פודרה של ג'אז, ומוצאת מה שנשאר, ושמה. לא צריך לשים הרבה, חבל על כל טיפה שמבזבזים, לא צריך, כי ממש לא חייב, כי זה ממש, האלה של ג'ייד ממש עמידים. אני לוקחת ברונזר של ומתחילה לשזף את הפנים. פה טיפה, פה שלא הצלחתי לשזף, אני משזפת עכשיו. כדי לעשות את הפרצוף חמוד יותר ולא יותר מדי כאילו בוגר, אני לוקחת סומק ורוד, מחייכת ושם. ככה. אפשר טיפה פה, פה, טיפה למעלה. ככה. ככה. אם אתם רוצים שיהיה לכם מין הצללות כאלה שהפרצוף יהיה יותר חד ובמצלמה לא יהיה יותר מדי כזה זה, עושים הצללות וכמובן הכי חשוב לשים, אני לא רוצה יותר מדי בעיניים, כי בעצם בעיניים זה יכול להיות כמו ליצן. אם שמים כאילו בצורה לא נכונה, זה יכול לראות כאילו אתה התחפשת לליצן או משהו כזה. ככה. ואני שמה אייליינר בצבע. אתם יודעים מה? היום לא בא לי לשים אייליינר, בא לי לשים עיפרון חום. ככה, ממש טיפה. אני יכולה אפילו טיפה לסגור. ככה. וגם בצד השני. ככה. והכי חשוב בשבילנו זה האודם. שכחתי משהו שעוד יותר חשוב לבנות, זה המאסקרה.
זה, ונתחיל לשרטט ככה. שרטטתי ועכשיו אני שמה אודם בפנים. גלוס עם הרבה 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 צבע ככה. ומה ששכחנו זה פשוט וקל. אני רוצה שבמרכז הפנים יהיה לי הערה מאוד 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 יפה. אז אני לוקחת קונסילר, את הצבע הכי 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 בהיר, ושם מתחת לעיניים כאן. רגע, ככה. ככה, ומטשטשת את זה עם פאפ. ככה תראו איזה הערה יש לי, יפה, מושקעת. ובצד השני והנה איפור ערב, לא כבד מדי, לא קליל מדי, יפה, נורמלי, לא כמו אני לא אומרת שהבנות האחרות לא עושות יפה, הן עושות מושלם, אבל הן עושות כבד מדי ויותר מדי, בוא נגיד. זה למשל יכול להתאים לי לאיפור ערב, אם אני יוצאת מין עם חברים, לסרט, זה יפה, זה לא יותר מדי. אז אם אהבתם את הסרטון הראשון שלי, תעשו לייק, ונתראה בסרטון הבא, ביי!